טוב, שלום לכולם, ערב טוב. בעזרת השם, היום אנחנו נלמד. שלחו לי ספר בשם Peaks and Valleys של דוקטור ספנסר ג'ונסון. אני לא ממליץ על ספרים הפעם, אני לא נותן פה הסכמות או בסדר, לא בסדר. אני לעצמי אוהב להלעל כדי לקחת כל מיני דברים. כי אני חושב שיש דברים חכמים בכל מיני מקומות. איזו חכם הלומד ממי? מכל אדם. לא שאני חכם, כן? אני יותר דומה, היה אחד שרצה לקנות מתנה לאשתו. היא אוהבת בעלי חיים, נכנס לחנות חיות. אומר לה מוכר, אפשר איזה טוקי? יש לך איזה טוקי מדבר, אשתי אוהבת טוקי וזה, יש לך איזה טוקי מדבר, אבל בליגה, אתה יודע, טוקי דתי כזה, אתה יודע, טוקי תלמיד חכם, משהו מתאים לבית של תורה. אמר לו, בוא, לך לאגף הזה, שטוקים, תורניים, חבל על הזמן. אמר, שאתה מדי חכמים אחד-אחד. הוא מגיע לשם, מסתכל על הטוקים, כמה עולה הטוקי הזה? אמר לו, זה $1,000. אמר, למה $1,000? הוא יודע את כל החומש, את כל החמישה חומשי תורה, הוא יודע בעל פה. טוב, אז הוא בודק אותו וידבר השם, אל משה לאמור, הטוקי ממשיך. אמר לו, הטוקי השני, כמה זה עולה? אמר, זה $2,000. אמר, מה הוא יודע? הוא יודע את כל התנ״ך, לא רק את החמישה חומשי תורה, כל התנ״ך, תורה, נביאים, כתובים, בעל פה. זה כבר רציני מאוד, כמה עולה הטוקי הזה? אמר, זה 5,000. מה הוא יודע? זה כל הש"ס. כל הגמרות הוא יודע בעל פה. ומה עם הטוקי הזה? אמר לו, זה ליגה, זה $50,000. מה הוא יודע? אמר לו, מוכר לך את האמת, לא נראה לי שהוא יודע משהו. אבל כל הטוקים האחרים, איך שהוא נכנס, קוראים לו כבוד הרב. אז נראה לי ש... יש דברים שאנחנו לא מבינים, אז אני אולי דומה לכבוד הרב הזה, כן? אבל... Peaks and Valleys, פסגות ועמקים. ואנחנו נראה שהסיפור שאני אספר לכם עכשיו, זה יהיה משל, שכל אחד יוכל לקחת את המשל הזה לעצמו לכל מיני תחומים בחיים. זה יכול להיות זוגיות, זה יכול להיות עבודה, זה יכול להיות מסע רוחני, חזרה בתשובה, או כל אחד ייקח את זה לאן שהוא רוצה, כי הגברת, אותה גברת, רק בשינוי אדרת. אז הסיפור מתחיל על בחור שהוא נולד בעמק, והיה לו טוב בעמק. כשהוא היה צעיר, היה בסדר, היה נחמד, היה לו חברים, הוא היה משחק. מזג האוויר, ימים כאלה, ימים כאלה, אבל נחמד, סך הכל, בתור ילד, נהנה, היה מבסוט, הכל היה טוב. לאט לאט הוא התבגר, הוא מצא עבודה, בסדר, נחמד. עד שבשלב מסוים הוא התחיל להרגיש, לא יודע, זה לא זה. זה לא זה. עכשיו אני אומר לכם, המשל הזה, תכף אני אמשיך אותו, כן? אבל כל אחד ייקח את זה לחיים שלו. זה לזוגיות, זה לעבודה, זה... בשלב מסוים הרגיש, לא יודע. חסר, חסר, לא, אני בעמק פה, לא יודע, לא. לא עושה לי את זה. מרגיש מת. אתה איזה סבתא זקנה כזאת חמודה, שאלה את הנכדה שלה, מה זה פייסבוק? מה זה פייסבוק? אמר לה הנכדה, זה איפה שכל החברים שלך נמצאים. אז מה, אז תגידי בית קברות וזהו. כל אחד איפה שהחבר, כן. לא, אבל לא. בינינו יש בזה משהו, טוב, לא משנה, אבל... הוא הרגיש מת, לא, זה לא עושה לי את זה כבר. הוא עובד בעבודה, סך הכל בסדר, זה לא שזו עבודה רעה, אבל... הוא מרגיש שהוא לא כזה תועלתי, הוא לא מרגיש שהוא כל כך תורם. העבודה אחרת שהוא החליף, אז נותנים לו ביקורת על הראש כל היום. והוא מסתכל על הפסגה של ההר ליד. וזה נראה לו, שמה, זה החיים האמיתיים. אני מבוזבז פה. מסתם טוחן פה מים. אם רק הייתי בפסגה, אז. הוא התייעץ עם אנשים. חברים, הורים, כדאי לעלות לפסגה. אז החברים שלו גרים בעצמם בעמק. ההורים שלו הם איתו בעמק. אז כמובן אדם בדרך כלל רוצה להישאר בסביבה הטבעית שלו, איך שהוא רגיל. הוא לא תפסיק, מה? מסוכן, לא כדאי לך. אתה רגיל לפה, אתה יודע, אתה איתנו, אנחנו איתך. פה אנחנו מכירים. אז הם די דיכאו אותו ודי הקשיב להם. זאת אומרת, יש פה, יש נכון, דברים נכונים במה שהם אומרים. אבל עד שמצא כבר ממש החריף, הוא הרגיש שאני לא יכול יותר. לא יכול יותר. אני צמא למשהו אחר.
למשהו באמת שנראה לי יותר מתאים לי. עד שהגיע יומיים עד נפש, קם ועזב. והתחיל להיות על ההר. והוא עולה, עולה על ההר. זה לא פשוט. לא פשוט, עלייה קשה. יותר קשה ממה שהוא חשב. אבל הסיפוק של ההתקדמות מחזק אותו. הוא מרגיש כל צעד שאני עושה, אני טיפה יותר קרוב למטרה שאני אליה רוצה להגיע. הוא נהנה קצת מהנוף, מהאוויר הצח. בשלב מסוים הוא הולך לאיבוד. לא כך הולך לו, אבל הוא ממשיך לעלות, ממשיך לעלות. הוא עוד רגע למעלה. הוא מדמיין איך הוא יראה את השקיעה מהפסגה. הוא מגיע לפסגה, והוא פספס את השקיעה. הוא יושב, אוף! זה דיכאון. פספסתי! איך שהוא אומר פספסתי, הוא שומע קול מאחוריו, מה פספסת? הוא מסתכל אחורנית, הוא רואה אדם חכם, זקן כזה. הוא אומר, לא יודע שאתה כאן, אני לא, סליחה שאני מפריע לך. הוא אומר, לא הפרעת לי, אבל מה פספסת? הוא אומר, אני מאוד רציתי לראות את הפסגה את השקיעה מהפסגה, או את הפסגה מהשקיעה. ולא, פספסתי. ונראה לי, זה סיפור חיי, אני תמיד אפספס. לא יודע, אני אף פעם לא... אמר לו אותו זקן, אדרבה, בוא תסתכל על הנוף. תסתכל על הנוף. הוא אמר, איזה נוף, שחור, חושר. אמר, לא, תסתכל על השמיים. הבחור שלנו משנה זווית, מסתכל על השמיים, הוא אומר, וואו, כמה כוכבים. מה, הם תמיד היו כאן? סתם לנו אחת השאלות בעולם המדע, זה מדוע השמיים שחורים? למה בלילה השמיים שחורים? אין שמש, הרב. וואלה. לא, אתה יודע, אתם מכירים את זה שהיה איזה ילד אחד הלך עם אבא שלו. הוא לא, אבא, למה השמש עגולה? הוא אומר, לא יודע. אבא, למה הירח עגול? לא יודע. למה השמיים כחולים? לא יודע. למה הים כחול? לא יודע. אמרו לו, הבן אבא, אני מקווה שאתה לא מתעצבן שאני אשאל אותך שאלות. אמרו לו, הבן, אבא, אם לא תשאל, איך תדע? תשאל. אז אחת השאלות העמוקות אני מכן. בכל עולם האסטרונומיה, זאת אומרת, מדוע השמיים שחורים, הרי מסיבה מאוד פשוטה, יש הרי כוכבים. עכשיו, אנחנו רואים חלל שחור בין הכוכבים. לא אמור להיות חלל שחור. יש ביליארדי, שלוש נקודות, ביליארדי כוכבים. כל פינה שלא תסתכל, יש מיליוני כוכבים. כל פינה. זרוק אבן, פגעת בזה כוכב, אל תדאג. מיליארדים. איפה האור שלהם? בסדר, גם הרחוקים. תחשוב, כל אחד פה פנס. אתה מראה פה את הכל. יש מיליארדים של פנסים כאלה. מה קורה? עיין ויינט. אחת התעלומות. אבל לענינו, הוא מסתכל ככה על הנוף, ואומר, מה, תמיד זה היה ככה, הכוכבים? אמר, כן, רק תעשה לשנות זווית. רק לשנות זווית. עכשיו, למה אני אומר לכם את זה? אני עוצר פה את הסיפור, כי הסיפור ימשיך, אבל לא קשור אלינו, כי כל אחד מאיתנו יש לו כאלה עמקים ופסגות בחיים. כל אחד מאיתנו יש לו תקופות של עמק, שהוא מרגיש על הפנים, תכף נגדיר מה זה עמק, וכל אחת תקופות של פסגות, שהוא מרגיש, אני למעלה, ברוך השם. אבל השאלה שלנו תהיה, שאותו זקן יושב עם הבחור ומספר לו על החיים שלו. שהוא פעם היה אדם עשיר והוא נפל מאוד חזק, והיה לו חבר שהוציא אותו מהמשבר שלו. שהוא הסביר לו את הרעיון של פסגות ועמקים בחיים. ואם תבין, אמר לבחור הזה, את הרעיון של פסגות ועמקים בחיים, הסתדרת בחיים. כל החיים יכולים להשתנות, וזה מה שאנחנו נעשה היום. ננסה להסביר לעצמי, ואם תרצו גם עולה לכם, את הרעיון של עמקים ופסגות בחיים. כי הרעיון הוא, א', איך יוצאים מעמק כמה שיותר מהר, איך נשארים על פסגה כמה שיותר, ואיך גורמים שבעזרת השם אלינו יותר בחיים פסגות מאשר עמקים. כל זה ועוד בהרצאה שלפנינו. אז בואו נתחיל. מה זה עמק? עמק, פירוש הדבר, בואו נתחיל להפך, מה זה פסגה? פסגה, פירוש הדבר, דבר שאתה מעריך שיש לך. אתה מעריך שיש לך. עמק
זה דבר שאתה מרגיש שאתה קמה אליו. עכשיו, כל אחד מאיתנו של דברים שהוא קמה אליהם. רק השאלה, איפה אתה נמצא? האם אתה נמצא במה שיש לך, ולכן חזל אמרו לנו, איזו עשיר השמח בחלקו, או שאתה קודם חי, מה אין לי? למה, מה חסר לי? אין לי בעיה שאתה תשאף למה שאין לך, אבל אתה שמח בינתיים מה שיש לך. כי חזל אמרו, איזו עשיר השמח בחלקו, נכון? מה זה איזו עשיר? איזה מאושר השמח בחלקו? מה קשור עשיר? עשיר זה פולוס. בוא נראה כמה יש לו בבנק, זה עשיר, מה קשור? מה זה קשור? איזו עשיר השמח? איזה מאושר השמח בחלקו? לא איזה עשיר. חזל אמרו, זה עשיר, ובדווקא. כי מי זה עשיר? אחד שיש לו. אני זה אחד שאין לו. אבל עמקים ופסגות, תקשיבו טוב. הכלל הראשון, כל אדם עלי אדמות. כל אדם עלי אדמות. בלי לבדל גזע, דת או מין. חווה עמקים ופסגות בחייו. זה קורה לפעמים בדקות, ימים, שנים. אבל כל אחד, אין אדם, תסתכלו בעולם, שלא חווה על עצמו וחווה ויחווה עמקים ופסגות. רק זה הכלל, הדיוק, שאם נבין אותו זה ישנה הרבה, אבקים ופסגות לא תמיד תלויים בדברים חיצוניים. זה גם משהו פנימי בנפש. יכול להיות שאני נמצא בפסגה, אבל מרגיש בעמק. ולהבדיל, יכול להיות שאני בעמק, אבל מרגיש בפסגה. ומה שחשוב באמת, זה מה שבחוץ או מה שבפנים? מה שבפנים. מה שיהיה חשוב זה מה שבפנים. זאת אומרת, בכלל לא משנה. זה, ברור שזה עוזר מה שקורה בחוץ. אבל העמק או הפסגה הרלוונטיים בעיקר אליי, כל אחד מאיתנו, זה מה אני מרגיש בפנים. כי אם אדם הוא, יש לו מיליון דולר בבנק, אבל הוא רוצה יגור חדשה עכשיו, שעולה לו, בוא נגיד, 700 אלף שקל. והוא כל מה חי, חסר לי יגור, ובלי היגור, איך אמר לי מישהו? הרב, אם אני לא שותה קפה, אין לי יום. אין לי יום. תקשיב. יכול להיות שהוא, יש לו מיליון דולר בבנק, אישה מדהימה, ילדים צפנבונים כל אחד מהם, ואין לו יום! אין לו קפה, זה חי בעמק, אבאלה, זה עמק. למרות שהוא חי בפסגה בינינו, בואו נתחלב ברגע, מה? כביכול. ולכן, עמק ופסגה זה לא רק מה יש לי ומה אין לי. יכול להיות שאדם הוא עשיר בהגדרה הפיננסית שלו, אבל הוא ממש לא עשיר, כי חסר לו מלא. יכול להיות משהו קטן אפילו, לא משנה, חסר לו איזה בית או איזה מה שהוא רוצה לסגור, אז חסר לו, והוא חי בהגשה שחסר לי כל הזמן, לא טוב לי. להבדיל, יכול להיות אדם שמת אינו כלום. קושי גומת החודש, אבל עכשיו לחגים הוא קיבל תלושים של 50 שקל ברשת מזון כזה, והוא מבסוט. מרגיש שיש לו, אז הוא עשיר, תדע לך. ולכן עמקים ופסגות יש לכל אחד מאיתנו, אבל בואו אני אגדיר איך זה פועל. הכלל הראשון, מעבר לזה שכל אחד מאיתנו יש את זה, עמקים ופסגות, לפי דעתכם, מחוברים או לא? יש בהם קשר או אין להם קשר אחד לשני? בחיים. עמקים ופסגות. אלוקים הרי לא סתם עשה את העולם עם עליות, ירידות, הרים, ודיות, אין סתם. אבל כשהבחור הזה טיפס לפסגה, הוא בא מהעמק. לא היה איזשהו חלל באמצע. היה עמק, עכשיו פסגה. לא, זה היה מחובר. הכלל הוא שהמעשים שלך בעמק, בוא נגדיר את זה ככה, המעשים הנכונים שלך בעמק יובילו אותך לפסגה, והמעשים הלא נכונים שלך בפסגה יורדו אותך לעמק. לשון חז"ל, מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחיקוך. זאת אומרת שהמעשים של האדם הם אלה שיוציאו אותו, או הם אלה שיפילו אותו. רק השאלה איזה מעשים, וזה אנחנו נלמד ביחד כמובן, בסדר, אני פה, מה שנקרא. לבדוק את הדברים, אל תקבל כאילו, ככה זה אין מה לעשות, הרב, זה דרך החיים. זה כמו שאתם מכירים את זה, אחד הגיע למסעדה והוא קיבל את החשבון, אז הוא רואה סטייק 50 שקל, סלטים 20 שקל, מצליח 10 שקלים, ובורקס 20 שקל. אז הוא אומר למלצרית, מה זה מצליח? אז אם אתה תמחוק, עכשיו זה לא הצליח. תבדוק, כן, תבדוק. אז אין ככה זה החיים. אני רוצה, כמו שאמרתי בהתחלה, לצמצם את התקופות, את הזמנים שאני אהיה בעמק, להגדיל את התקופות שאני יותר בפסגה,
ולדאוג באופן כללי שיהיה לי יותר פסגות מאשר עמקים. אז איך אני עושה את זה? אז בראש ובראשונה לזכור שהם קשורים אחד לשני, העמקים והפסגות קשורים. כל מעשה שאני עושה, לשון חז"ל, מצווה גוררת מצווה, עבירה גוררת עבירה. פירוש דבר, אם אדם נמצא בעמק, אבל עושה דבר חשוב, מצווה. מצווה כמובן דבר שמצוות אותי, מחבר אותי לדבר עקרוני, גבוה, נכון. עשית מצווה, אז המצווה תגרור עוד מעשים כאלו. מצווה גוררת מצווה. היא תוציא אותי מהעמק שלי. להבדיל נושא עבירה, עבירה היא מעבירה אותי, זורקת אותי. אני מחטיא את המטרה, זה חטא. נפלתי מהפסגה שלי, ואני מתחיל לדרדר חס ושלום. עד לעמק. ויש אנשים שאפילו עושים מעשים לא נכונים בעמק, ואז הם קוברים את עצמם עוד יותר. כמו שכל ארסר מתעצבן פעמיים, ככה אמרו לי. אחד שמעצבנים אותו, ואחד שמעשים להרגיע אותו. כאילו, תרגיע אותי עכשיו. אז בואו נגדיר את זה ככה. אם אדם רוצה לצאת מהעמק, מה הוא צריך לעשות? מילה אחת, לשנות. מה לשנות? או לשנות את המצב, או לשנות את היחס שלי למצב. אחת משתי האפשרויות. אתה חייב לעשות משהו, לשנות או את המצב, קום תשנה, תעשה משהו. או את היחס שלי למצב. קח דוגמה שמישהו התקשר, הוא מספר לו על אף אחד מישראל, הוא מפרנס את המשפחה, הוא המפרנס היחיד של המשפחה. מרוויח יפה, מכובד, לא עשירון עליון, משהו מעמד הביניים, אבל באמת יפה. לצערנו הרב, הדור הצעיר היום מחליף את המבוגרים. זאת אומרת, למרות שהוא מוותק הרבה מאוד שנים, בא בחור צעיר, טק טק טק, תואר שני, מבריק כזה, בלי יותר מדי הודעות מראש, הוא מפוטר. מפוטר, ותבין שהוא המפרנס של המשפחה. זה לא סתם, כל המשפחה עומדת עליו. איך אדם ירגיש מצב כזה? עצוב, שבור, עצבני, נורמלי. הוא בעמק עכשיו. הוא חייב להרגיש ככה? לא חייב. איך הוא יכול להרגיש? תאר לך, אותו בן אדם אומר לעצמו, אוקיי, פיתרו אותי. האמת היא, ככה לא הייתי מת על העבודה הזאת יותר מדי. אולי חשבתי לעזוב כבר פעמים קודמות, אבל אתה יודע, זו עבודה טובה, למה שאני אעזוב? עכשיו נפתח לי עולם חדש, הזדמנות חדשה. אתה יודע מה, יש הרבה ששינו מקצוע בגיל 40, אני משנה מקצוע, לך תדע מה ייפתח לי עכשיו. עד עכשיו הייתי מאוד סטגנציה כזאת. עכשיו, אתה יודע מה, הזדמנות חדשה, אני פותח, לך תדע, אולי אני אהיה בכלל עצמאי, אולי, לא יודע, אני הופך את העולם עכשיו. המקרה אותו מקרה. אין לו איזו עבודה במגירה, מה שנקרא איזשהו ברירת מחדל, הוא לא תכנן שום דבר, ברם, ביום בהיר, בום, נפל העמק. עכשיו, פרנסה זה דוגמה אחת, זה יכול להיות זוגיות, זה יכול להיות מה שתרצה, בריאות. אני מאחל לכולנו הצלחה, בריאות, מה שתרצו, כן? אבל בינינו, תכף נראה שזה אחד הדרכים לצאת מהעמק, או להישאר על הפסגה, זה תמיד לשמוח שיכול היה להיות גרוע יותר. אני אקרא לכם את דברי הסבא מקלם. סבא מקלם זה אחד מהרבנים הגדולים, היו שלושה תלמידים של רבי ישראל סלנטר, הסבא מסלבודקה, אחד קראו לו רב נוסן צבי פינקל, היה את הסבא מנוברדוק, שהיה כיוון אחר, והיה את הסבא מקלם. והוא כותב ככה, בספר שלו חוכמה ומוסר, השם שלו זה הרב שמחה זיסל מקלם. הוא כותב ככה, שמעתי שמתלוצצים מן היהודים, כשתיפול קוטונת מן הגג, אומר היהודי, ברור שלא הייתי בתוך הקוטונת. הוא אומר, יש, אתה רואה, אדם עומד ליד כביסה ונופל את חולצה. ורואה יהודי אומר, יש! יש! לא הייתי בתוך החולצה. לא, היה איזה, באמת היה איזה אימא אחת במטבח שמעת מכה, פוף! אומרת, מה קרה? אז הבן נופל, אמר לה, נפלה החולצה. החולצה שלי נפלה. אבל שמעתי חבטה. נכון, הייתי בתוכה. כאילו... הוא אומר, אני שמעתי מתלוצצים, חבר'ה צוחקים על היהודים שאומרים שיש להם כזה משפט כזה, שתיפול הקוטונת, אומרים, ברור שלא הייתי בתוך הקוטונת. זה לכאורה שטות לחשוב ככה. מה, אתה אחי, אתה אפוי, מה? מה היית בתוך הקוטונת? מה, אתה על הכביסה תלוי? כאילו, מה קורה איתך, אחי? מה אני אתגר איתך? לכאורה שטות לחשוב ככה. אבל אומר, אין הדבר כן. לא, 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 חכה, אל תצחק. לאדם החושב, כי ידוע, כי אין לשלול דבר אם ישנה התכנות כלשהי. אני לא יכול לשלול, להגיד, לי זה לא יקרה. אולי אני פול מהכביסה, בזאת לא יקרה לך, בזאת השם. אבל, כך כל מיני מאורעות אחרים בחיים, בסדר? כמובן שלא מדובר דווקא על החולצה.
אף אחד לא יכול להגיד, לי זה לא יקרה. כי אין לשלול דבר אם, יש, אם ישנה התכנות כלשהי. הרי כל אחד מאיתנו מודע לסכנות הרבות שעורבות לאדם, לא לאף אחד מישראל, כן, אבל מחלות, תאונות, הפסדים וכדומה. ואלמלא שמירת עליון, אלוקים, האדם לא יכול להיות בטוח בשום רגע בחיים. אף אחד לא יכול להגיד, מה אחי, מי מסוגל עליי, בואו, אני בריא כמו שור, מליין, ו... בשנייה, הרי בשנייה, הוא אפילו לא יודע, הרי לצרינו, כולנו יהיה בריאים עד 220, אבל לצרינו, רוב המחלות, אתה בכלל לא יודע שקיבלת אותן. זה מקנן. זאת אומרת, יכול לרוץ כמו איזה שפנפן פה, להגיד אני ואני, ובכלל חס ושלום. החפרפרת, כאילו... יש תולעים כאלה קטנות ברעיתים. שם מרחם, כן? אז בגוף זה יכול אותו דבר, לא לאף אחד מישראל. לא, כי לפעמים אתה מרגיש, לא משנה מה אני אעשה, לא טוב, לא טוב, לא טוב, לא טוב. היה אחד, הוא ראה את צאן, מכירים את זה? אתם רואים עם הכבשים שלו? כבשים יפות, בריאות, כאלה, כל אחת, כבס, כבס. אתה ניגש אליו מישהו עם חליפה ועניבה, אמר לו, כבשים בלי עין הרע, בלי עין הרע. מה אתה מאכיל אותם? אמר, אני מאכיל אותם פה, דשא, פרחים, מה שהם רואות, מאכלות. אמר לו, סליחה, אני מרשות הטבע והגנים, אין לך שום רשות לאכול מה שאתה רוצה, קיבלת קנס 500 שקל. טוב, למחרת, ממשיך עם הכבשים, פתאום מגיע אדם חליפה, עניבה, אדם אחר. יש לך כבשים בלי עין הרע, מה אתה מאכיל אותם? הוא כבר מפחד, אמר, הם אוכלים ניירות, קרטונים, שקיות זבל. הוא אומר לו, סליחה, אני מצער בעלי חיים. אתה פשוט, אתה, מה עשית פה? אתה הורג את הכבשים שלך, אתה מתעלל בהם, יש לך קנס 500 שקל. טוב, יום למחרת, שוב פעם, מכבשים, עניבה. חליפה, מה אתה מאכיל את הכבשים שלך? וניבן, מה הם אוכלים? פרגיות, כבש, לא כבש, לא, לא, זה לא נקסים, אבל בשר, כתף וזה, מרביצות. מסליחה, אני מה נשאר? הם יתנו לחיות לחיות, סליחה. כאילו, אתה יודע שבשר זה רצח? אתה רוצח? כאילו, הם לא צריכות לאכול כאלה דברים. פפפ, קנס 500 שקל. טוב, ביום הרביעי כבר מגיע אחד מהחליפה, אני בא, אמר לו, סליחה, מה אתה מאכיל את הכבשים שלך? הוא אומר, תקשיב, כל כבשה מקבלת 10 שקל בבוקר, קונה מה שהיא רוצה, אוקיי? לא, אתה מרגיש, לא משנה מה תגיד, אתה בצרות עם האנשים האלה. טוב, בקיצור. אומר הרב, לכאורה, לכאורה, אלה דברי שטות, אבל, אלמלא שמירת עליון על האדם, אף אחד לא יכול להיות בטוח בשום רגע בחיים שלו. אבל, עד הרבה, שים לב טוב, דווקא מחשבות וידיעות אלו, המחשבות הלא עכשיו אובססיביות, אני מצנזר ואני אומר, מי שיש לו מחשבות כפייתיות, כאילו, אז לא מדובר על... אל תחשוב על הדברים האלה, כאילו, יואו, יקרה לי ו... אני מדבר על נורמליזציה של כולנו. מחשבות וידיעות אלו מצד אחד שומרות על האדם בפרופורציות לא להגיע לשיגעון גדלות, כי אם אתה לא רוצה ליפול מהפסגה, תדע לך, אחד מהדברים שמפיל אדם מפסגות, זו גאווה. אחד הדברים שיפיל אדם מפסגה, זה האגו שלו. זה יהרוס לו את הזוגיות, יהרוס לו את העבודה, יהרוס לו את הבריאות. תזכור, אחד מהדברים שזורקים אותך מלמעלה, זה הגאווה שלך. שהיא במסווה של ביטחון, אני בסדר ואני, באותה מידה גם האגו הזה, קובר אותך בעמק, בהסוואה של נוחות. שהסיבה האמיתית אולי זה פחד. למה אתה לא יוצא מהעמק שלך? אין לי כוח להתאמץ. אתה אומר לעצמך, לא, אני טוב לי פה, הרב. אלא עד הרבה. המחשבות הללו גורמות ענווה ושפלות חיובית, שמביאה אותו להרגיש הכרה בטובה העצומה של השמירה האלוקית. היומיומית, בכל רגע, בכל שעה. זאת אומרת, אם אני... רוצה מצד אחד לצאת מהעמק, ואתה נמצא מהעמק לא טוב, תגיד אותה שזה לא יותר גרוע מתוק שלי. זה יכול להיות הרבה יותר גרוע. וכל חכם יבין יותר שלילה מההיעדר. מה הכוונה? ומפה פתח אדיר לשמחה, אומר, הוא מסכם. להבין בעצמו תמיד, תמיד, ולשמוח במניעת הנזקים שהיו יכולים לקרות לו, ויחיה תמיד בשמחה. אתה יכול ללכת כל החיים בשמחה. אתה יודע מתי? שימתח, לצערנו רב, אנחנו רואים אנשים שסובלים בחיים. כל אחד מאיתנו מכיר, הכיר, ואולי גם בעצמו. אבל המצב שלך הוא לא הכי, בסדר? אבל אתה רואה פתאום מישהו, חס ושלום, לא יודע מה,
עם מוגבלות מסוימת. זה לא רואה, זה לא שומע, זה לא הולך. א', תגיד תודה שזה לא קרה לך. תגיד תודה. אתה לא שמח שזה קרה לו, חס ושלום, להפך. אני סיפרתי, אבל יש ספר שנקרא דעת חוכמה ומוסר של רבי יוחנן לייבוביץ'. פעם מישהו ניגש אליו ואמר לו, תגיד לי, כבוד הרב, כמה פעמים אתה מתהפך במיטה לפני שאתה נרדם? אמר הרב, לא יודע, לא חשבתי על זה, זה לא... רק שנייה, טוב, אחת, שתיים, לא, לפעמים אני, אתה יודע, נשפך על המיטה, אבל לפעמים, אתה יודע... אבל אמר לו, למה אתה שואל, מה זה מעניין אותך כאילו כמה פעמים זה, כאילו זה... אמר לו, אני פשוט חוזר מביקור חולים. ביקרתי חבר שהוא עבר תאונת דרכים והוא לא מסוגל להתהפך. הוא על צד אחד רק. תחשוב איזה קושי זה. אתה שאתה לא מצליח להירדם, מה אתה עושה? אתה יודע, אתה מחליף, כאילו, קצת ככה, קצת ככה. זה עוזר קצת, אתה יודע. אם אתה לא יכול לזוז. הוא אמר, הרב מאוד התפעל מהשאלה, א', תראה איך הוא שם לב לזה. יכול להיות, זה השם ירחם, השם יעזור לך, אבל צריך להתהפך בעזרת השם. הוא רצה להרגיש אותו, בואו נראה איך החולה הזה מרגיש. לא סתם לבוא לבקר ובעזרת השם, אני אתפלל עליך בעזרת השם. תנסי להבין איך הוא מרגיש, אתה יודע, זה אדם חולה, חסר אונים. הרגשה מפחידה, שהוא הולך להישאר בעמק הזה לתמיד. לא יודע אם אני יוצא מפה, הרגשה מפחידה. תרגיש אותו קצת. מצד שני, תגיד תודה ענקית, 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 שאתה לא שם. אז כדי לצאת מהעמק, אני צריך לעשות מעשים. אז לשנות. אז אותו אדם שפיתרו אותו מהעבודה, כדוגמה, כן, יכול להגיד, אוקיי, זה המצב. אני חושב את היחס שלי. הרי אם אתה מנהל עבודה ובא מישהו עכשיו להציע עצמו לעבודה, אתה עכשיו מנהל עבודה, את מי תקבל לעבודה? אחד שבא ואומר לך, תקשיב, פיתרו אותי, ותאמין לי, הבוס לי הקודם, וואלה, תאמין לי, נבלה לא קטן, וימח שמו וזכרו. או שאחד יגיד לך, תשמע, פיתרו אותי מהעבודה, אבל ברוך השם, אני מרגיש שאני עדיין צעיר, אני רוצה להתחיל התחלה חדשה, אני מאמין שאני מסוגל, אני שואף לגבוה, בעזרת השם, אני רוצה מהפך בארץ בעולם. איזה עובד אתה תיקח אם אתה תהיה מנהל עבודה? ברור את השני. אז נכון שאף אחד לא יכול להבטיח לך שאם תיקח דברים בקלות, הדברים ילכו בקלות. אבל יש לך יותר סיכוי? מעבר להרגשה הטובה המקומית. אם אתה רוצה לצאת מהעמק, תשנה משהו. אם לא את המצב עצמו, אז את היחס שלך למצב, מצד אחד. מצד שני, בוא נלך לבייסיקס, מה שנקרא, בוא נלך לבסיס. מה הבסיס? תגיד תודה שאתה חי. תגיד תודה שאתה חי. אני קורא לכם ספר שנקרא פלא יועץ. רב אליעזר פאפו, זכר צדיק קדוש לברכה. אחד מהקדמונים, הוא כותב ככה. כמה שמחה! היית שמח אם היית מוצא שלל רב. תכף אתה הולך ברחוב, או לא ברחוב אפילו, תגיד אולי זה של מישהו. הלכת לטיול במדבר יהודה, רמת הגולן, איזה חור, מצאת שטרות. עפים באוויר, אוקיי. כמה שמחה היה אדם שמח אילו היה מוצא שלל רב. תבין, הוא היה בעמק לפני דקה. מוצא עכשיו מיליון שקל או מיליון דולר באיזה ארגז, לא יודע משהו עסיסי. והרי הכל כעין, כנגד החיים. וכמה שמחה היה שמח אם היה ניצול ממוות לחיים. תחשוב, אתה חי, חמוד שלי. לי יש תוכנית ברדיו אחריכם, אני הולך לתוכנית ברדיו. אז שבוע שעבר, התוכנית קראו לה לצאת ממצרים, אז עלו אנשים כאילו מפורסמים, שסיפרו את הסיפור יציאת מצרים שלהם. אז עלה צבי חזקאלי, למשל. צבי חזקאלי, מכירים ראש הדסק של ערוץ 10, של הערבים. הוא סיפר שהוא היה לפני מספר שנים, הוא הלך כמסתרעב, לצטט איזשהו שייח' באחד המסגדים ברמאללה. הוא היה צריך להביא משהו לתקשורת, לא קטע צבאי, אלא הייתה איזושהי הסתה מסוימת, והוא היה צריך להיכנס לתוך המסגד, לשבת, הוא היה לבוש כשייח' בעצמו, אמר, הוא ועוד מישהו, עוד אחד אנשי התקשורת, הוא לא רוצה להגיד מי זה, אבל אחד מהתקשורת המוכרים. הם נכנסו לתוך רמאללה, הם נכנסים לתוך אחד המסגדים, והוא צריך, אתה יודע, להתערבב שם עם החבר'ה ולהקליט את מי שצריך להקליט. הוא אומר, אני נראה כמו שייח, הוא נראה העוזר של השייח, אנחנו מסודרים. לא יזהו אותנו בחיים. מי שיודע, צבי יחזקאלי, הוא חי ככה. הוא פעם אמר לי שאיך הוא קיבל את הערבית השוטפת שלו. לא סתם ערבית, כאילו, ז'אר קריבה, לא משנה. ככה למדנו בתיכון. אבל איך הוא למד את כל הניואנסים, סלנגים וכן הלאה? הוא אמר לי, הוא היה עולה אוטובוסים. אוטובוסים ברמאללה, יושב. נוסע לא חזור, ושומע, שומע, שומע, שומע. כך הוא למד כל הניואנסים, כל הבפנים של הזה, כן. טוב, בקיצור, אז הוא... צבי יחזקאלי הוא בחור באמת מיוחד, מי שיודע, יש לו קטע.
ג'יפים וזה, הוא גר באיזה חור כזה, הוא אומר לי, הוא היה צרוד. אז אני שואל אותו, למה אתה צרוד? אז הוא אומר, הוא היה במדבר יהודה, עם חברים בג'יפים, וחבר נסע עם הג'יפ אחורנית, ומחור היה מצוק. והוא נסע אחורנית, אז בגלל החול היה אבק. אז הוא בתוך הג'יפ לא ראה. הוא לא רואה, הוא נוסע אחורנית. עכשיו הוא עומד מהצד ורואה אותו נוסע אחורנית, התחיל לצעוק לו, כאילו. אז בגלל זה הוא נהיה צרוד, ברגע האחרון הוא עצר. סתם, סוף טוב היה, ברוך השם. אפרופו, כן, אפרופו עמק ופסגות, כן. רמאללה. סיימו את ההקלטות, באים לצאת. עכשיו יש להם מכונית, כמובן, מילוט כזה שמחכה להם, הכל בסדר, ואז החבר שלו מהתקשורת אומר לו, תקשיב, אני חייב לאכול חומוס ברמאללה. חומוס ערבי טוב, אסלי, אני חייב פעם אחת בחיים. אני יודע שאני לא אבוא לפה פעם, תן לי פעם אחת ליהנות. אומר לו, תקשיב, זה לא הזמן עכשיו. תן לי, מה אכפת לך? טוב, הנה, יש פה מסעדה, בוא ניכנס. נכנסים למסעדה, איזה אבו קליף, משהו נחמד. טוב, נכנסים למסעדה, אומר, תקשיב, צד אחד של המסעדה, חיילים של פתח, עם הנשקים על השולחן, לא תגיד בכיסים, על השולחן הנשק ככה, אתה מבין? קבוצה שנייה, בצד השני של המסעדה, חמאס, עם הנשקים על השולחן, וזה היה תקופת הבחירות. זאת אומרת, הם לא חברים, אוקיי? זה עניין של רגע, מתי שמישהו כאילו יחייך לא נכון, וזהו. אז הוא מסמן לאום מהתקשורת, זה לא זמן טוב עכשיו, נראה לי, נו, בולו. עכשיו, היה שולחן פנוי בדיוק באמצע, כאילו, הם פה, הם פה, יש שולחן באמצע. האום אומר לו, חלאס, בואו ניכנס, מה, היינו במסגרת, בואו נרביץ חומוס, אני מת מרע, בואו נכנס חומוס. אתה אומר, בואו נעשה זריז. נכנסים, אומר, מתיישבים במסעדה, המלצה מגיע, מה תזמינו? לא, לא בצרפתית, אבל כאילו... לא יודע, לא נתקל צרפתי פתאום, לא יודע, לא משנה. כאילו... מה, תזמינו? לא יודע, קבל את זה שתבין. אז צבי יחזקאל אמר שהוא ראה שהחמאס עליהם איזה מנה כזו טובה, מה אני רוצה מה שהחמאס רוצים. כי זה נראה טוב. וגם אמר, הם מחזקים יותר, אז דיף שאני ארצה מה שהם רצו, כאילו שאני... אה, אתם בבלגן, אני איתכם, אוקיי, אני לא... החבר שלו אמר, אני רוצה חומוס. חומוס! איך שהוא אמר חומוס, תקשיבו טוב. המלצר מסתכל עליו, אמר לו, אינטה יהודי? עכשיו, תבינו מה זה להגיד את שתי מילים האלה. אחי, אתה יהודי? ברמאללה, במסעדה של ישיבת צוות. פתח וחמאס. אתה יודע מה קרה באותו רגע אומר? כולם! הוא אומר, פעם ראשונה בחיים שלי, שהבנתי מה חז"ל אמרו, מי שמלבין, כל המלבין מחברו ברבים, למה קוראים לזה מלבין כנויה לבן? אתה יודע מה זה, הוא נהיה לבן? עכשיו, בניסן גם אני הייתי, אבל לא ראיתי את עצמי, כי לא ראיתי... בוא נעשה סלפי שנייה, מה איך אני נראה? שלח לי אשתי פעם אחרונה, מה מי בזה, אני פה עם החומוס. הוא נהיה לבן. אתה יודע מה זה? איזה פחד זה? פחד מוות, זהו, זה פחד מוות אמיתי. עכשיו, נו, מה אתה אומר ברגע הזה? אז צבי יחזקאלי אמר לו, לא, כאילו, למה ללכלך, אחי? למה ללכלך? למה? אתה מיד כלל. אז הוא אומר לו המלצר ברצינות, רק יהודים אוכלים חומוס בשבע בערב. אנחנו אוכלים בבוקר. אף אחד לא מזמין חומוס בשבע בערב. יואו! מה, שבע בערב עכשיו? מה אתה אומר? איזה קטע, כאילו! לא, רפאנג רמה כוכבים, ואתה הייתי בטוח... סתם. אה? הוא אומר, אתה יודע איזה פחד זה? איזה פחד זה? אז הוא, אז צבי יחזקאל נתן לו כאילו כאפה, אז אבא אתה תהיה מג'נון, זה מג'נון, הוא בקטע, הוא יש לו ג'טלג, בא מארצות הברית, אתה מבין, הוא שחרר אחי. ואז כאילו עושה מזה צחוק, אז כאילו, אפשר טייק אווי בהם, אפשר לראות את זה. לא, שלא יחשדו בהם, אז הם ישבו ואכלו, ואתה יודע, לא הייתי מסוגל לטעום את זה. תחשוב, תבלע את הפיתה. תהנה מהחומוס, אחי, תהנה. הוא אמר לי, אני חייב לציין שזה היה לפני שאכפת לי היה הכשרים, כי זה לא היה בהכשר רבנות רמאללה. אני פשוט מודה, אז עוד לא... אוקיי, אבל לענייננו, הוא אומר, אתה יודע איזה הרגשה של אושר יש לך אחרי שאתה יוצא מכזה דבר? עכשיו, הם חוו את זה בפועל. כל אחד מאיתנו יכול, ולו אפילו בעיני הדמיון, לחוות את זה בראש.
כי כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו, אומר הרב, וכל חיי העולם הזה, הרי אתה מוכן לשלם הכל בשביל בריאות, הכל אתה תיתן. אנשים מוצאים מיליונים, תהיה רק תרופה, ובינינו, איך החיים שלך גם ככה? אבל אתה מוכן. וזה אחת הטעויות שלנו, תדעו לכם, סליחה שאני אומר את זה. אחת הטעויות שאנחנו מושפעים מהרגשה שהחיים סתם כחיים, לא, זה כאילו, אדם רגיש שהוא בביצה כזה, בביצה מגילה, של בריכה של זקנים, בלי לפגוע, אבל כאילו חמה כזו שהילדים בצהריים עשו כל מיני דברים, ואתה כאילו, עם הראש בחוץ, כאילו, אתה מפחיד להכניס את הראש בפנים, זה החיים, ככה אתה מרגיש את החיים, זה החיים, איכס, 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 איכס. אתה מחפש איזה משהו רענן כזה, יא, די, די. אז זה הרגשה, סתם אני טועה, אבל זה הרגשה כאילו כללית. הכל לא טוב, ותלונות על כולם, ואתה פותח את החדשות, אז אלה צועקים על אלה, ואלה מקללים את אלה, ואיך, כאילו, הכל מגעיל, אתה לא פותח, כאילו, הייתה פריחה של אירוסים השנה, ו... לא. אז אני חייתי, שב חמש דקות בבית, תעצום את העיניים, ותחשוב שני דברים. אחד, שאתה מוצא כסף, באמת. איזו הרגשה טובה. צד אחד. צד שני, תחשוב שחס ושלום, חס ושלום, תאריך את הבריאות שלך. תעבור, תעשה סיבוב בבית חולים, רק ביקור חולים. תעבור, סכן, תציץ ככה במחלקות, תציץ. תחזור הביתה ותגיד תודה לבורא עולם ענקית, ענקית, בלי עין הרע, שאתה רואה, אתה שומע, אתה הולך, אתה... אך... אני אומר את זה לעצמנו, כי... על זה נאמר איזו העשיר השמח בחלקו. אבל אם אתה רוצה להישאר יותר זמן על הפסגה, חמוד שלי, תאריך. אל תתגאה. אל תחשוב שמגיע לך שום דבר. כי אם אתה מרגיש שמגיע לך הכל, אז אני אומר לך, אז לוקחים לך את זה. חס ושלום, לא לך, לא לאף למיתנו, אבל לוקחים לך את זה שתלמד להגיד תודה. ואז שאתה בעמק, אתה קולט, תראה איפה הייתי. חבל שהייתי למעלה, לא הרחתי את זה. אז צפצפתי על כולם, צפצפתי. כי מה אכפת לי? תחשוב לרגע, תדמיין אפילו חס ושלום. לא יודע, מה אתה, לא יודע, נשוי עם ילדים, לא, תחשוב, אין לך כלום. אין לך לא אישה, לא ילדים, לא בית, לא בגדים, לא חברים, לא קרובים, לא... כלום, אין לך כלום. אני אומר את זה לעצמי, אני אומר, סתם, תעשה לעצמך איזה תרגול כזה. אז מצד אחד, זו נקודה חשובה שאנחנו צריכים להתחזק בה. מצד שני, אם אני רוצה לדאוג באמת, בעזרת השם, שיהיה לי יותר תקופות של פסגות, ופחות... תקופות של עמקים. אז תדע שהאושר תלוי רק בדבר אחד, תלוי בראש שלך. תלוי בראש שלך. כשאומר תלוי בראש שלך, אז הפסוק הרי אומר ככה, וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. כל מה שאלוקים עשה, זה טוב מאוד. איי, אבל אתה מרגיש שזה לא הכל טוב מאוד? איך יכול להיות, פעם דיברנו על זה, איך יכול להיות שאדם יזכה במדליית כסף על ביצועים מדהימים ובדיכאון? איך יכול להיות? חסר לו הדעת. תודה. זה נשמע יותר טוב. חסר לו הזהב. הוא משווה את עצמו למישהו אחר. אם אתה רוצה להישאר על הפסגה, אני אומר לך משהו יהודי, בסדר? אני אקרא לכם ספר שנקרא ספר המידות של המגיד מדובנה. המגיד מדובנה, מכירים אותו על משלים. יש לו גם ספר שהוא כתב, ספר מידות, איך להתנהג. ויש לו פרק שנייה, פרק השנאה. שאדם לצערנו הרב, אתה מבין? פרק של שנאה. אז הוא כותב ככה. הטעות שמטעה את נפש נעדרי הטוב, אדם שמרגיש שאין לו טוב, מה הטעות שלו? להצטער ולקנא את אשר יש לו את הטוב ההוא. חלק מהסיבות שאתה בעמק, שאתה משווה את עצמך למישהו שכביכול יש לו, ולמה יש לו כזה או אחר הוא שגגה היא מאת המקנה. קודם כל, מה הבעיה שלך? למה זה שגגה? להעריך את ערכו בערך אחר. אתה משווה את עצמך למישהו אחר, זה ודאי טעות. למה? כי אתה מרגיש ושופט על עצמו, כי הוא ראוי לגדולות שבטובות. אתה מרגיש, מגיע לי, סליחה הרב, אני אדם טוב, אוקיי? יש לי חברים רוצחים, גונבים, נוגחים. ואני אדם טוב, למה לא מגיע לי? ואינו משים מליבו, כי גם עצם מציאותו אינה מחויבת לו. עם כל הכבוד לך, בבי, אני מדבר את זה לעצמי, לא אליכם. אתם מגיע לכם, אין זה. אני אומר לך, חתיכת פנגר.
לא מגיע לך כלום. סליחה שאני אומר לך את זה. לא מגיע לך כלום. אתה בהרגשה כאילו קוזק הנגזל. למה לא, מה? מסך הכל אני מה? כי עצם מציאותו אינה מחויבת לו. בלתי כי נדבת אלוקים וחסדו הייתה עליו להמציאו. אלוקים עשה איתך חסד, בבי, מה אתה חושב? ואיך יעיז פניו לבקש עוד גדולות? וישא מרוב עיניו לחמוד ולבקש את אשר חנן הבורא יתברך את חברו. אם אתה רוצה משהו, תבקש, אין לי בעיה. אבל אם נתנו לך משהו ולא טוב לך ואתה בא בתלונות, תאר לך עכשיו בחור, יתארס, ברוך השם. והוא קנה להרוסתו כזה טבעת, טבעת. הלך עם אמא שלו, הוא לא מבין בזה. אמא, בואי תעזרי לי בקטע הזה. זה אמא שלו, זה משהו מדהים. פרגן לה, פרגן לה, אני מרשה לך. פרגן לה, לה, כמה שאתה רוצה, על כל המשכורת, על זה. קנה לה טבעת, באמת, השקיע, השקיע. בא אליה חביבי, קורא הברך, עם הקופסה ככה, בשבילך, ממי. תכה היא הקלוצה. סליחה שאני אומר את זה. לקחה את הקופסה, איך? מה זה, 2 שקל בשוק הפשפשן? איך הוא צריך להרגיש? בסדר, אני בעמק עכשיו, בוא נראה את הטוב שבדבר, רגע, רק שנייה. יחד גרועת, יחד לזרוק לי את זה בפנים, לא יודע. בסדר, זה גם, אתה רוצה לחשוב ככה, יש בזה. אבל איזה הרגשה תהיה לאותו בחור? להבדיל, אני אומר את זה לעצמנו, אבל אלוקים לכל אחד מאיתנו נותן. אלוקים לא עושה, עם אף אחד מאיתנו חוזה. וגם אם הוא רוצה, הוא עשה חוזה נגיד, כביכול, אולי אני הפרתי את החוזה עם המעשים שלי, הרי למדנו מקודם, שהמעשים שלי מורידים אותי מהפסגה, או להבדיל, מעלים אותי מהעמק. זה המעשים שלי, אלוקים כביכול לא מתערב. תעשה מה שאתה רוצה, אבל תדע שאתה אחראי על החיים שלך. ואתה יכול לצאת מהעמק שלך אם אתה רוצה. ואתה חייב להאמין שאתה מסוגל לצאת מהעמק, ואתה תצא מהעמק, אני אומר לך. אבל גם אם שאתה על הפסגה, אל תחשוב שמגיע לך משהו. אדרבה, אתם תראו שכל חכמי ישראל, לדורותיהם, ככל שהם עלו גבוה יותר, הם הפכו להיות ענבים יותר. זאת אומרת, אתה יכול לשמוע על משה רבנו, שהוא כביכול בפסגת המין האנושי, הוא הענב מכל האדם. כך כתוב לו בתורה, זאת אומרת, קיבל גושפנק, הוא האדם הכי ענב, היה אליפות העולם בענבה, הוא לקח, בסדר? עכשיו, איך זה יכול להיות? אין פה שום היגיון. כי אם אלוקים היה מדבר איתי אפילו פעם אחת, סליחה מכבודכם, הייתי אומרת, בבקשה, נשיקות. לא, אלוקים דיבר איתי, אחי. אלוקים כאילו אונליין איתו, אתה יודע מה זה אלוקים? כאילו, שנים, נכון? 40 שנה במדבר, כאילו, אחי, כאילו... יש לו זה, יש לו לינק ישיר איתו, זה שידור חי. ולכן, מבחינתנו, איך יכול להיות? אברהם אבינו. אברהם אבינו, אדם הזה עשיר גדול. אברהם כבד בצון ובבקר, במקנה, הוא עשיר גדול. את הנפש שעשו בחרן, יש לו מלא מלא תלמידים. הוא היהודי הראשון, הוא פותח דת. תקשיב, זה אחלה ביזנס, מה שנקרא, כן? יש פה הפקה. הוא נכתב בספרי ההיסטוריה, בוא נה, אדם קינג, קינג. מה צריך יותר מזה? נו, הוא אמר לעצמו, אנוכי עפר ואפר. עכשיו, זה לא סתם אומר כאילו, אנוכי עפר ואפר, הוא אומר כאילו, אבל אחי, אני תותח, אחי. הוא באמת כאילו מרגיש, בסדר, הקדוש נותן לי מתנה. להבדיל, פעם אמרתי לכם את הדוגמה, אבל שאדם, אם הוא היה באמת אדם שעובד עם עצמו, אם תבוא פעם לבית כנסת בעזרת השם, אז אתה רואה, או שאתם הייתם ונמצאים, אבל מוצאים ספר תורה מההיכל. כשמוצאים את הספר תורה, כולם עומדים. אז זה שמחזיק את הספר תורה, הוא לא מתחיל לעוף על עצמו, קמו לכבודי, קו, הוא לא, כי הוא יודע, אני לא קם בשבילך היום, אף פעם, כאילו, אני קם בגלל מה שיש לך בידיים, מה שנקרא. אז אותו דבר, הקדוש נתן לכל אחד מאיתנו מעלות, בלי עין הרע. כל אחד פה, יש לו, יש לכם מעלות, בלי עין הרע. הקדוש נתן לכם מעלות, נתן לכל אחד מאיתנו. אבל לא שתתגאה לאחרים, שאני יותר ואתה יחד חת אפס, לא משנה מה, הוא יכול להיות פקוד שלך בצבא, צרנו הרב, אני אומר לך, אני עובד הרבה עם חיילים, אתה רואה חיילים בפרט במסלול, נשברים. לפני דקה הוא היה בחור, אתה יודע, שהעריכו אותו, לא משנה. פתאום בטירונות יש איזה קטע או במסלול, לא יודע מה, שאתה אפס, המספר אישי ככה וככה, בוא תזז, תראה אם אני מוכרע עץ ותחזור, אתה מבין? 30 שניות זוז, אחי, שני. תראה למצב שאתה, לא משנה, אתה, מה קרה? זה בן אדם, בסדר, אתה רוצה לעשות, אין לי בעיה, הוא צריך לעבור, להתחשל הרב, אנחנו בצבא, אנחנו לא פה בגנון. אין בעיה, אחי, אבל זה בן אדם, זה בן אדם, אני צריך הרב, אני חלק מהשירות עשיתי במילואים, כבר עשיתי בקצין העיר בתל אביב, כמודיע נפגעים, שם ירחם.
אתה אומר, זה מודיע נפגעים? אתה יודע כמה מקרים יש שהוא נפטר מסיבות לא ברורות? ומה זה מסיבות לא ברורות? כן, הוא סיים את חייו. אנחנו רוצים להבין שאנחנו מדברים פה עם בני אדם, עם רגשות, עם אנשים. זה לא שהוא נולד כזה, יכול להיות שהוא בא עכשיו עם איזה... מהסינר של אמא שלו, שאתה מנגנת לו פה, יש לך פה ריר, ופתאום עכשיו הוא נכנס לקרבי או למקומות באמת קשים, לכל בן אדם, כל שכן ילד בן 18. טוב, אבל ענינו. אז אמרנו שאברהם אבינו אומר לעצמו, אני אוכי עפר ואפר. דוד המלך הוא מלך ישראל, מלך ישראל. הוא מצליח במלחמות, הוא מלך, אתה יודע מה זה מלך? עשיר, פורסם, חי בארמון, אחי. הבן אדם הזה אמר לעצמו, אנוכי תולעת ולא איש. תולעת, אני תולעת, תולעת, אני סתם אפס, תולעת. תחשוב איזה יופי זה היה, באמת, אני אומר, טוב, נסתם, לא, אנשים שמובילים את המדינה וכדומה, נסתם יש להם ענבה, אבל... וזאת השם. לא, זה יפה, לפעמים, בבחירות, אתה שומע את זה. ואני, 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 והשגתי, ודאגתי, כאילו, אני, ואני, ואחי, אני פה, מי מסוגל עליי? אז בסדר, אין בעיה שברוך שם השם זיכה אותך, שגלגל זכות על ידך, ברוך השם, בזכותך, אני מודה. אבל... ענווה. ולכן הדבר האחרון, אני כבר דיברנו על אנשים ועל החוכמה שיש להם, תקשיבו טוב. יש גמרא מסכת ברכות. והגמרא אומרת על אדם בשם בן זומה. השם הפרטי שלו זה שמעון. קוראים לו על שם אבא שלו, כי הוא לא הוסמך לרבנות, והוא נפטר בקיצור שנים. הוא היה אחד מהארבעה שנכנסו לפרדס, למשהו מאוד רוחני גבוה, והיחיד שניצל מכל הכניסה הזאת היה רבי עקיבא. אז הוא אומר בגמרא מסכת ברכות ככה. בן זומה ראה אוכלוסייה על גב מעלה ההר הבית. בעלייה לרגל, שלוש פעמים בשנה, תחשבו על המחזה, כל עם ישראל, כל הגברים חייבים, ילדים חייבים, נשים הם רוצות, כולם עולים לירושלים. מדובר בעל מיליונים, שזה מחזה כאילו מדהים. עולים כולם, תחשוב, ולא עם אוטובוסים או רכבות, כולם ברגל, במקרה טוב עם איזה סוסון או חמור או מה שתרצה, אבל כולם כאילו, אתה רואה כאילו, וואה, מדהים. כשהוא ראה את כל החבר'ה האלה, ברך ברכה, ברוך חכם הרזים. אלוקים ברא כל כך הרבה בני אדם, תחשבו כמה אנשים יש פה, לא יודע, 250, 300 איש, כל אחד עם השכל שלו, עם הראש שלו, כאילו זה מדהים, יש פה חוכמה אדירה. תחשוב, אלוקים ברא כל אחד עם החוכמה שלו, עם הידע שלו, הוא ברך ברכה, ברוך חכם הרזים. וברוך שברא כל אלה לשמשני. הוא אומר, ברוך השם שכולם בשבילי. מה הכוונה? מה זה בשבילי? מה אתה אהב על עצמך עכשיו? הוא היה אומר ככה, כמה יגיעות יגע האדם הראשון עד שמצא פת לאכול. בוא אחי, תקשיב, אם אתה רוצה להישאר על הפסגה, או שאתה רוצה לצאת מהעמק, קח טיפ, אדיר. תבין שכל העולם בשבילך. מה הכוונה? הוא אומר, תקשיב, כמה יגיעות יגע האדם הראשון, תזכר באדם הראשון, בגני עדן עם התפוח וכל מה שקורה שם. אם הוא רצה לאכול לחם, מה הוא צריך לעשות? הוא לבד שם, הוא וחווה, כאילו, אחותי, בוא נעשה משהו לאכול. מה, יש פירות. תני איזה בורקס טוב, אחותי, אין איזה... בוא נפרק איזה רוגלה. מה הוא היה צריך משהו רוגלה? היה צריך לחרוש, לזרוע, לקצור, לעמר, לחבץ את זה, לדוש, לזרוע, לברור, לטחון, להרקיד, הכוונה היא את הלכלוך, ללוש, זה גם סטנטים שרוקדים, לרקוד, המושג התנכי של לרקוד, בגמרא זה לברר, שלוקחים את החיטה, למשל, עכשיו חיטה יש לה לכלוך, אז מרקדים את זה על הנפה. ואז כאילו החיטה נופלת, ואז הקמח נופל, והלכלוך נשאר למעלה, זה נקרא לרקד. לכן שרוקדים באמת, זה חלק מהעבודה הרוחנית של ריקוד, על פי החסידות, שאתה רוקד, אתה בעצם מרים את הרגליים מהקרקע, מהארציות שלך, אתה רוצה להפיל את כל הלכלוך כביכול ולתרום כלפי מעלה. דבר מעניין, סתם תדעו. אבל אז האדם הראשון היה צריך כדי לאכול פת, לחרוש, לזרוע, לקצור, לעמור, לדוש, לזרוע, לברור, לטחון, להרקיד, ללוש, לאפות, ואחר כך אכל. אני משקים ומוצא כל אלה מתוקנים לפניי. פשיט, תראה, בוא'נה, נכנס למאפייה, קונה לחם. לא זרעתי, לא חרשתי, לא כלום. וכמה הגיעות יגע האדם הראשון עד שמצא בגד ללבוש? תחשוב, זה לא כמה שטועים תהנה כל היום. הוא היה צריך בגד. נו, אז מה הוא צריך לעשות? הוא גזז, ליבן, ניפץ, זה כמו לעבודות בתפירה,
טבע, הרג, ואחר כך מצא בגלבוש, אני משקיע, מוצא כל אלה מתוקנים לפניי. אומר הבן, אומר בן זומר, רבי שמעון בן זומר אומר ככה, תקשיב, אתה יודע אם אני במצב לא טוב, אם אני עכשיו באיזה עמק ונמאס לי מהחיים והכל, אני מסתכל, באמת, ברוך השם, סך הכל ברוך השם. אני אסתי להצין את התרגיל הזה, אני אספר לכם. אני טיפוס שמשתדל, מה שנקרא, עד כמה שמזכר אותי, לעבוד. אני, מה שאני אומר לכם, בדרך כלל אני מתרגל לעצמי. אז אמרתי לעצמי, לא בגד ללבוש, בסדר, זה סבבה, נכון. אני, יש לי אחד דברים שאני אוהב בחיים, זה קפה. אני אוהב קפה. השחור הזה, החזק. זה מה שאני אומר. אני אספר לכם, אני בראש שנה חיפשתי קבלה לקבל על עצמי, שאני אשתפר במשהו. אז אני מאוד רוצה ללמוד דף היומי, דף היומי בגמרא. אז אני אמרתי לעצמי שאתה לא שותה קפה עד שלא מסיים את הדף היומי כל יום. רק אחרי זה מגיע לך מה שנקרא. אז לפעמים אני לא מצליח לסיים את הדף, ואני לא שותה קפה, וזה לא עשיתי את היום. זה קצת קשה, נכון, בלי. בקיצור, אני אוהב קפה. עכשיו, חשבתי לעצמי, באמת, כמו שרבי שמעון בן זומא אמר, תחשוב כמה אלוקים עשה בשבילי בשביל קפה. א', ברזיל, כל המדינה. עכשיו, צריך אנשים שאלוקים יחסים להם בראש לעשות שדות של פולי קפה. מי קם בבוקר עם השיגעון הזה? בשבילי. לקח לי ברזילאים חמודים, חרשו לי את השדה, צוות שלם, חרש לי. קביבי, תבין, מה זה עם קומבנים, עם ככה, עם פרות, מה יודע מה הולך שם בברזיל? לא, לא, בזמן לא הייתי. אבל חרשו לי את העסק, אחי. באו, זרעו מלא ברזילאים קטנים כאלה, זרעו לי ככה, אמא, זה בא קרנבל, זרעו לי בלי עין הרע. עכשיו, צריך לקצור, השקו לי את זה כל יום ככה, השקו לי את זה, גידלו לי את זה, באו, קצרו, קצרו. תחשוב, צריך קומביין. אז יש צוות שלם שבנה קומביין, איך אפשר לבנות? אתה יודע לבנות קומביין? בוא נראה אותך גבר. אז אלוקים עשה לי מפעל שלם של קומביינים, ועם להביא את הקומביינים, גם צריך איזה מסעית, אז צריך לעשות מסעיות, אז צוות שלם בנה לי מסעיות. הביאו לי את זה לנמל של ברזיל. נמל שלם! עשו בשבילי. אונייה, יש לי אונייה, אחי, יש לי אוניות שלי. אוניות שלי שלמות, אתה יודע, עם רב חובל, ופיראטי וטוקי, כולם שמה. שלי, הכל בשבילי. אלוקים עשה כל הצוות של האונייה בשבילי. עכשיו, נמל חיפה, בשביל מה נוצר? ברור. אחרת יאכל לי קפה אבאלה. אני לא אסע לברזיל בשביל קפה, לא צריך להשתגע. לא, הרסתי את היום, אבל לא הרסתי את החיים. אני לא בשביל זה, נהדר, עשה לי נמל חיפה, סידר לי את כל החבר'ה. יש לי עכשיו חברת אליט, פרגן להם. תקשיב, גרפיקאיות יושבות כל היום בשביל איך לעצב לי את זה. את העטיפה, את השקיות. אחרי מאכלו איזה צבע ורוד מגעיל כזה, איכי, מה זה קשור לקפה? שחור אדום, אחי, זה בול, בול! אריזת וקום, תורכים לסגור לי את זה שלא, עד שזה יגיע אליי כבר מברזיל, כבר נגמר לי הטעם, אחי. קולים לי את זה במקום, כוח, תוכנים לי את זה, קולים את זה במקום, אריזת וקום, שולחים לי את זה, אחד מסובב, פתח חנות מכולת מול הבית שלי. למה? בשבילי לא מסובב, הוא עובד אצלי אבאלה. הוא צריך כל הספקים וקופאיות וכל בשבילי. וחביבי, אני מגיע כל בוקר, שם 5 שקל! של כל הדברים האלה. ראית? כל ברזיל, כל המספנות, כל הזה, כל אליט, 5 שקלים! אחי, אני קינג. אני קינג. אין עליי, אין. זה הוא השיר. אתה מבין? תקשיב טוב. למה לא לחשוב ככה? למה לא לחשוב שהכל עשו את זה בשבילך? זה מה שאומרת הגמרא. הגמרא אומרת שאדרבה, אדם טוב, אורח טוב, מה הוא אומר? כמה תרחות טרח בעל הבית בשבילי? כמה בשר הביא לפניי, כמה יין הביא לפניי, כמה גלוסקאות הביא לפניי? אורח טוב חושב שכל מה שהבעל הבית עשה זה בשבילו. תכלס לא בשבילו, כאילו, אתה יודע, הוא רק בוא... נזרוק לך משהו, כן. אבל אורח טוב, איך הוא מרגיש? וואו, תראה איזה נחמד על הבית, הוא לא חייב לי כלום. קנה סירים, קנה בשר, טרח ועשה בשבילי. אורח רע, אומר בדיוק ההפך. הוא עושה את בשבילו, אז רק לי זה עצם. מה אתה? לא אורח. איזה בעל אתה? איזה אישה את? אני אומר את זה לעצמי, אני מרגיש באמת שכל מה שאשתי עושה זה בשבילי? היא לא חייבת לגעץ, לא חייבת לבשל, לא חייבת לחבס, היא לא חייבת, כלום לא חייבת. בוא נה, היא התארחה בשבילי, אני באה הביתה. בית נקי, בית נקי, מישהו ניקה אותו. זה לא כאילו באו מלאכיות בלילה. ואנחנו קמנו ווו, וו, וו, וו. מישהו ניקה, אחי, מישהו ניקה. לא משנה, אולי זה אני אפילו לפעמים, כאילו, לא אומר שלא, זה לא... אני מקווה שאשתי גם שומע, וזה לא נעשה מעצמו, ובעל הבית טוב אומר מה בעלי עשה בשבילי.
אני אומר את זה מכיוון שבאמת, תנסה לחיות ככה בעולם. כל העולם הזה בשבילך, אתה מבין? כל סין בשביל המיצובישי שלך, אני לא יודע מה. תחשוב, אחי, מה, לא המיצובישי. כל הדברים שלך זה מסין הרי, לא? התפלאת, האם התיירים הסינים שהם קונים פה מזכרות, מישהו זה נעשה בארץ שלהם, כאילו? מה אתה קונה פה, אחי? לך הביתה, תקנה את זה בשני שקל פחות. לא משנה, אבל מבחינתנו, כל העולם בשבילך, לכל אחד מאיתנו יש פסגות ועמקים. לצאת מהעמק או לקצר את התהליכים זה לשנות, לשנות משהו, לשנות את המצב אם אתה יכול, לשנות את הגישה למצב אם אתה לא יכול, להבין שיכול להיות שאתה בפסגה, אבל אתה גורם לעצמך להרגיש שאתה בעמק, ותזכור באותה מידה שגם אם אתה בעמק, אתה יכול להרגיש שאתה בפסגה. תמצא את הטוב בתוך העמק. תבין שבעמק רמוז שם, יש שם גם כן משהו, אלוקים לא עשתה מסע עמקים, יש להם גם תועלת. תנסה למצוא את התועלת בתוך העמק. אולי זה מה שיעזור לך אחרי זה לשנות, להשתדרג. עכשיו לצלנו הרבה, ביום העצמאות אני שמעתי שזוג שמחד, אחד מהזוג, אישה אחת שהיא בעצם משפחה, זוג שיש להם פרויקט שנקרא זיכרון מנחם. האמא הולכת להדליק משואה. הם עוזרים בצורה מקסימה למשפחות, לא לאפרים ישראל, שמישהו מהמשפחה קיבל את המחלה הנוראית של הסרטן. אתה אומר לעצמך, למה הזוג הזה פתח כזה מפעל ענק בכל הארץ, בלי הבדל גזע, דת או מין? אדם הוא אדם. כשהוא צריך עזרה, אז תאמין לי, כולם אותו דבר. כולם אותו דבר. הם עוזרים לכולם. אז שאלו אותם, למה אדם קם בבוקר ופותח כזה מפעל? הרי בינינו, אולי אתה כן, אבל למה, אתה יודע, אתה תרוד בחיים שלך, תן לי לעבוד, אני צריך להביא פרנסה הביתה, אני רוצה להיות מאושר, מה עם הילדים שלי, מה עם אשתי, מה קורה, מה אכפת לי עכשיו מהאור שסגור בבית חולים? אני מבין אותו, קשה, אני מצטער. למה הם עשו את זה? כי הם בעצמם היו בעמק. וכשהבן שלהם, זיכרונו לברכה, מנחם, קיבל את המחלה, הם עשו בית ספר, מה שנקרא. הם למדו הכי טוב לצערנו הרב, כי אין חכם כבעל ניסיון. אבל לקחו את העמק הזה ומינפו אותו לפסגה לא רק שלהם, אלא אולי של כל כך הרבה משפחות. לכן מן הראוי שאכן היא קיבלה להדליק את המשואה ביום העצמאות. אני אומר את זה לעצמנו, בואו ננצל את העמקים. בואו לא נשבר מהם. נשמח לראות אתכם בשבוע הבא. המון תודה, שלום, שבת שלום.